ויש דברים שהם קצת יותר מורכבים. חשיפת כאן חדשות. לחיילים בגבול הרצועה אין אישור לירות על פלסטינים ליד הגדר. בצהל מתעקשים שהנחיה בנושא לא שונתה, אבל רואי שרון כתבנו, אתה חשפת אתמול שהירי אכן מוגבל. כן, בשורה התחתונה, היום דובר צהל אומר, הוראות הפתיחה באש לא השתנו. מה שהיה לפני חודשיים נכון גם עכשיו. העניין הוא שבפועל, מה שהיה לפני חודשיים לא קורה עכשיו. הכוחות שם לא מקבלים אישורים לראות על מי שנכנס. בוא תתאר מההתחלה מה קורה שם אנחנו עכשיו. אנחנו מדברים עכשיו לרצועת הביטחון, המכונה הפירימטר של האלף מטר. זה החלטת קבינט, שבאלף מטר האלה מי שנכנס, פלסטיני שנכנס לאלף מטר שקובעים לשטח ישראל, דמו בראשו. אכפו את זה בצורה מושלמת בתחילת המלחמה, והפסיקו לאכוף את זה, כלומר הפסיקו לראות. רק להעביר לקהל. אלף מטרים, קילומטר מהגדר של מדינת ישראל, עד לעומק של עזה. זה העומק שאף אחד אסור לו, זה צריך להיות חשוף שם, בלי מבנים, ובלי יכולת של אף אחד להגיע לשם. כן, מה שקרה לפני 7 באוקטובר, שחמאס היה שולח לשם כל מיני סיינים ותצפיתנים, בכיסוי של חקלאים, ובכיסוי של מפגינים, וכיסוי של אזרחים, ואמרו, אוקיי, עכשיו לא נחזור לימים האלה, ולכן החליטו, הקבינט החליט את זה, וצהל מיישם את זה, יישם את זה, עד לפני חודש, ולפני חודש זה פשוט השתנה. חיילים שם מדווחים, או חיילים וגם תצפיתניות, מדווחים שכבר אין אישורי ירי מצד צהל. ואני בהתחלה לא כל כך קיבלתי תשובות, אבל היום צהל אומר במפורש שהוראות הפתיחה באש לא השתנו. מה שהשתנה זה השיקול דעת של המפקדים בשטח, כלומר ברמת, נגיד בצהל אומרים, ברמת מגד, מחת, מפקד אוגדה, שם זה נעצר. תגיד, זה תשובה מצחיקה קצת, רגע, לא? רגע, שנייה, עכשיו מה שקורה זה שהחיילים אומרים, אותי לא מעניין אבל מה כתוב על הנייר, יש הוראות פתיחה באש. אם הן מאפשרות, בשורה התחתונה, אם אני עכשיו ממם או ממפי לא מקבל אישור לראות על חשוד, ואני יודע שהוא חשוד, לא מדובר על ילדים שבאים לכתוב תותים, אלא על חשודים. שנכנסים, והם בודקים אותנו, חיילים אומרים, והם נכנסים ל-800 מטר, ונכנסים ל-600 מטר, ונכנסים ל-400 מטר, ואנחנו לא מקבלים עליהם אישור, אז איך נגיד פה לתושבים של העוטף שהם יכולים לחזור לבתים שלהם? כי זה ברור שמתישהו חמאס יחזור למה שהיה לפני זה. אז זה הייתה, קראו לזה הרגלה. בדיוק. אנחנו התרגלנו לקבל אותם על הגדר, וחשבנו שזה משחקים בקפצונים. כן. עכשיו, קודם כל, ילדים, מה יש להם לחפש שמה? אלה מחפש שם. לא משנה, לא צריך להגיד ילדים. אף אחד לא רוצה לראות חלילה על ילדים. לא, יש שם. אבל צריך להסביר שלילדים אין מה לחפש שם, זה לא מגרש משחקים. בכלל, בכל מה שקשור לצפון הרצועה, אין לאף אחד מה לחפש שם, כי זה אזור שכבר היום אמורים להיות מפונים משם לדרום הרצועה, ומי שנשאר במחסות ההומניטריים, אותם 150-200 אלף, יש סיבה למה הם נשארו באזורים האלה, ולמה הם לא ברחו דרומה. אז עכשיו הם מנסים לבוא בכל מיני תחפושות ובכל מיני כיסויים. אבל בשורה התחתונה, זה המצב כרגע ברצועת עזה. יש שם מעבר שקצת קשה, גם קשה לצהל, לתווך אותו, מעבר ממלחמה ברמה הכי גבוהה שיש, לבטש מוגבר. כי האזור הזה של צפון הרצועה, הוא הולך לאזורים האלה. שלב ג' זה בטש מוגבר. ובבטש מוגבר לא יורים כמו במלחמה. וצהל נמצא כאן עכשיו, אבל בתוך, תשמע, בתוך אני האזור לא יודעת, הזה. אנחנו במלחמה. מה זה בטש מוגבר? מה זה כל הביטויים האזויים האלה? מדינת ישראל נמצאת במלחמה בעזה. כן. אי אפשר לקרוא לזה לא בטש מוגבר, ולא בטש זה ביטחון שוטף. זה באמת, זה מילים, זה מכבסת מילים מאוד מסוכנת. אני לפני כמה שבועות קיבלתי מידע מגורמים, דיברתי על זה גם עליך, איתך רואי וגם איתך אורי קורב, שכאילו הקטע של הפרקליטה הצבאית הראשית מתערבת בהוראות פתיחה באש. זה נאמר לי. אתם אומרים שזה לא קיים, כן קיים, אני לא יודעת, זה יכול להיות קשור? אני עובד על הסיפור הזה כבר שבועיים עם עדויות של תצפיתניות, של קצינים, של מפקדים, של לוחמים. עד עכשיו אף אחד לא אמר לי שזה עניין שקשור לפצארית, אבל מה אתה אומר, אורי? לא יודע. אתה בקיא בתחומים האלה. אני אומר שהדיון הזה יש בו משהו מדהים, ואני אגיד גם למה. אנחנו דיברנו על זה מדהים לרעה. מדהים לרעה ומפתיע, וזה כאילו, אופ, מנהרת הזמן, סולמות וחבלים, לקחנו חבל, אופ, והגענו חזרה ל-6 באוקטובר. הרי אנחנו דיברנו כאן על הבגץ שדן בהוראות הפתיחה באש על הגדר. ודיברנו על זה שצהל הגיע עם עמדה מדהימה, שיש לו גישה הפסדית של הפרות סדר לאנשים שנכנסים לפרימטר. הפרימטר בהתחלה היה 300 מטר של שטח הריגה.
ואז הפכו את זה ל-100 מטר, ואז הגיעו עד לגדר. עכשיו, הנתונים שעמדו בפני בגץ היו לא פחות ממדהימים. היו הפגנות של עשרות אלפים, שבגץ קיבל מצהל אמירות שאומרים, זה מאורגן על ידי חמש. איסריך סינואר אמר את המשפט הבא, אני רוצה להקריא את זה, ב-6/4/18, שיחקו, כלומר ישראל, לדחיפה הגדולה, נוריד את הגדר ונקרא את ליבותיהם מליבם. עכשיו, כשהוא אומר את הדבר הזה בהפגנות האלה, שהיו שם, פעם אחת 27,000, פעם אחת 45,000, הם הגיעו לגדר, הם התמינו מטענים, הם ירו על חיילי צהל, היו שני אירועים מסיבים. זוכרת בראל חדריה, זכרו לברכה. נכון, והיו שני אירועים מסיבים. המסתערב. שאנשים עברו את הגדר לשטח ישראל עם נשקים, והם הודו שהם בדרך לפיגוע, והנתונים שעמדו בפני בגץ מפי צהל, הם שזה מאורגן על ידי החמאס במטרה לבצע פיגועים. כל הנתונים האלה היו, מה אומר צהל? אני ככלל מתייחס לזה כהפרת סדר, רק אם יש סכנת חיים, אני יורה. בחסות הדבר הזה קרו דברים נוראים. רגע, אז מה בגץ אמר בסוף? בגץ דחה את העתירה של תנועת יש דין והאגודה לזכויות האזרח, אבל הוא עשה דבר די מדהים. הוא אמר לצהל, למרות כל הנתונים האלה, תבדוק אם אתה יכול להשתמש עוד יותר, להגביר את השימוש באמצעים לא קטלניים. עכשיו, אמצעים מפסדים. עכשיו, הדבר הזה הוא מסר, הוא רוח שנושבת מבגץ לצהל, שמלכתחילה מגיע עם גישה שגויה לחלוטין. עכשיו, מה זה אומר? לפני יומיים ראיתי כתבה על עורב נחל שיצאו להילחם, והלוחם מספר שבאיזשהו שלב נגמרו לכל אחד המחסניות שלו, ונשארו לו רק אמצעים של הפרת סדר. לא היה לו כבר תחמושת חיה. עכשיו, חייל מסוגל לשאת עד גבול מסוים של, של, של תחמושת ושל אמצעי לחימה. כשאתה נמצא על גבול אויב, על גבול עוין, לומר לאנשים שאתה משתמש, שהגישה שלך היא של הפסד, זה דבר מטורף. הפרת סדר, אנשים לא מכירים את הפרת סדר, זה דבר מטורף, בטח אחרי השבעה באוקטובר. ועכשיו, אומר רועי, אני גם דיברתי עם אנשים, עם הרבה אנשים, ואני אומר לך, אין הוראה שמאפשרת היום לראות על אנשים שנכנסים לפרימטר, מה שנאמר והיה חזרת ממשלה שעשו קילומטר וכולי, לא קיים. זה אומר שהם מגיעים עד לגדר, אני אגיד לך יותר מזה. רגע, שנייה, יש לי גם, עדיין, לא, אני חייב לסייג את מה שאתה אומר, כי גם לא רוצה גם לעשות עוול לאותם אנשים. הם גם אמרו לי שיש מקרים שהם כן ירו, והם כן ביצעו ירי. כיוון שיש פה ויכוח על עובדות, זה קצת משונה. אני אומר לך בידיעה, ואני חושב שגם רועי יכול לשאול את זה אותו דבר, לא יורים, יש היום נועל פתיחה, נועל הצירת חשוד, לא יורים על אנשים שנכנסים לתוך הפרימטר, אין הוראה לראות את כל מי שנכנס לכל הפרימטר, וזה גם לא מבוצע. ואני אגיד לך יותר מזה, היו מקרים שהגיעו לגדר עצמה, היו מקרים שהיה גם מקרה שאני יודע עליו שהגיעו מחבלים, שאחד נורא ואחד ברח, לא יורים היום בכל מי שהגיע לפרימטר, ואני אגב, לא אומר צריך לראות בילדים, אבל צריכה להיות הוראה ברורה שאנשים בגירים, אגב, אני לא עושה הבחנה בין נשים וגברים שנכנסים לשטח הפרימטר, ברור. צריכים לדעת שדינם מה וצריך להיות שטח הריגה, ברור. שטח סטרילי. ברור, קצר, קצר, תהיו קצר. צריך לסמן, אם מסמנים באופן ברור, אני מכיר את זה עוד משנת 2000, אם מסמנים באופן ברור את הפרימטר הזה, עם שלטים וגדר אפילו של חצי מטר מינימלית, אפשר לשנות את כל אורות הפתיחה באש, כי בן אדם שמגיע לשם יודע שהוא נכנס ל-no zone, ואז אתה יכול להשתמש בחלק מהדברים. אפרופו ההחלטה של בגץ, מה שהוא אמר. צריך לסבן את זה בסימנים מינימליים. הדבר השני, טוב, אם אנחנו מדברים בשפה הזאת עכשיו, אני כבר כואב לי הראש מהאירוע הזה. בחלק גדול מהמקרים, מפקדים בשטח יכולים לפתור הרבה יותר בעיות, הרבה יותר דברים, מאשר לפני שזה יגיע למעלה. איש שפניו לשלום לא מתקרב לגדר. זה הכי פשוט, זה הכי אלמנטרי. זה לא הגיוני, אני באמת ברמה האישית לא מבין את זה. אם יש לך נכס, אתה מגן מלפניו, לא מאחוריו, לא בסוף. זה לא יכול להיות שהם נכנסים בכלל. אותה היערכות, הגדר, החיילים. אתה לא יכול להעמיד את כל החיילים בתוך קילומטר שם, לעמוד כמו ברווזים במצווה. אז מה שהם עושים לנו עכשיו, זה מה שהם עשו לנו לפני השבילות. הרגלה. הרגלה, בהתחלה שלחו ילדים, ברור. חקלאים כביכול, ברור. ובסופו של דבר הגענו למצב של אוקטובר. על הכוחות בתוכנו. בדיוק, על הפוליטיזציה, על הפיטפטיזציה. אז חייבים לעצור את זה, הם לא כל כך עושים את זה כמו שהם יעשו את זה בקרוב. אם אנחנו לא נקבע את העיקרון עכשיו, אנחנו לא בעוד 3 או 6 חודשים פתאום נתחיל לעשות את הפרימטר. מה שאתה לא עושה עכשיו, זה קשה לדבר על זה. זה מעורר הרבה כעס. אסור, אני חושב שאסור לכוחות צהל שם באוגדת עזה, למצמץ בעניין הזה, כי זה מתחיל הרי ללכת לסיפורים של לגיטימציה בזירה הבינלאומית. נכון. זה ברור שלראות באדם לא חמוש, כשהזירה הבינלאומית תסקר את זה, זה נראה כמו משהו לא חוקי.
ולכן צריכים, איכשהו צריכים... תגיד לי, יש מלחמה, יש גבול. פלשת מהגבול הזה על מדינת ישראל. מה זה הבינלאומי ראה ככה וזה? מי שמתקרב יודע שהוא אויב, כי בפעם... אני יכול אבל לסיים את המשפט. סליחה, כן. ולכן, מה שחשוב בצהל, שהצד השני יבין שהפעם לא נחזור למה שהיה לפני 7 באוקטובר, אלא אף אחד לא ממצמץ כאן, ומי שמתקרב כאן זה שטח שדמו בראשו. אחרת, אנחנו נהיה שוב בבעיה הזאת. אתה יכול לעשות רק על ידי ירי. אוקיי. אין אפשרות אחרת. כן. ניו יורק טיימס, וול סטריט ג'ורנל מפרסמים...